אז האמת שאני בהתחלה לא רציתי לקחת דולה. זה היה נראה לי מיותר, פחדתי מלהכניס דמות שהיא לא, מישהי שאני לא מכירה לרגע המאוד מאוד אינטימי הזה. והגענו לענבל כי רצינו לעשות קורס הכנה ללידה באופן פרטי. ובינינו אמרנו שענבל תבוא הביתה, נראה קצת זה, ואחרי שהיא תלך נחשוב אם אנחנו גם רוצים לקחת דולה, נראה איך החיבור איתה, ובערך 5 דקות אחרי שהיא נכנסה הביתה הסתכלנו אחד על השני, ורוני אמר, אנחנו לוקחים אותה נכון, וישר היא הוציאה את היומן ורשמה את התאריך של הלידה, ומשם זה היה ברור שהיא איתנו. אני ילדתי יחסית מאוחר, באמצע שבוע 41, וכבר איך שנכנסתי לשבוע 40, ענבל הייתה איתי כל הזמן, כמעט. היא הייתה אצלנו כל יום, לפחות פעם אחת ביום היא הייתה באה, ועושה לי רפלקסולוגיה, וכל מיני עיסויים, כל מיני שמנים, הייתה באה עם קופסת שיקויים שלה. אני לא רוחניקי וכל העולם הזה, אבל זה כאילו אנרגיה אחרת. זה פתאום הבית כזה, רגוע. הכל כאילו, מסוג האנשים שאתה רואה אותם, אתה יודע, היה בסדר במקום הבאמת אחראי ומקצועי. המקצועיות פה בעיניי מאוד מאוד חשובה. בשביל לדעת שכשאתה לא יודע משהו, אתה יש לך עם מי להתקשר ולדבר, וזה לא איזה, לא יודע, תרופת סבתא כזאת או אחרת, זה בסופו של דבר איש מקצוע שאתה יכול מאוד מאוד להסתמך עליו. חברות שילדו והייתה להם חוויית לידה לא טובה, ואומרות שבלידה הבאה הם יקחו דולה. ועד אחת מהם שאלה אותי, אבל מה עושים אם, כאילו מה, היא עוזבת הכל ובאה? אז אמרתי, כן, כאילו, משבוע 40, מכל יום לפני שהייתה הולכת לישון, היא הייתה מתקשרת אלינו ואומרת, עכשיו אני הולכת לישון, אז אל תשלחו לי אס.אם.אס, אלא תתקשרו אם יש משהו כדי שאני בטוח אשמע. ואיפשהו כבר בשבוע 37 היא פתאום התקשרה ואמרה שמשהו לא בסדר עם הטלפון שלה, ונתנה לנו את הטלפון של בעלה כדי שאם יקרה משהו. ולמרות שלי עוד הלידה הייתה נראית נורא רחוקה, היא כבר דאגה שאם קורה משהו שיהיה לנו את הדרך להשיג אותה. זה היה העוגן בלידה, העוגן של הרוגע. היה איזה קטע שאני זוכרת שהיא רצתה לצאת שנייה, ואמרתי לו, לא, אל תעזבי אותי, שמישהו אחר יצא. רוני ואמא שלי גם היו בלידה, ולא היה אכפת לי שהם יתחלפו אחד עם השני, אבל שהיא תהיה שם כל הזמן. אני חושב שהיא עזרה לי לעשות את מה שרציתי, שזה היה באמת ללדת לידה טבעית, ובלי פידורל, ובלי שום התערבויות. וזה שהיא הייתה שם מאוד עזר לזה לקרות, למרות שכל הזמן הרגשתי שהיא מאוד לא באה עם אג'נדה שזה חייב לקרות ככה, והיא כל הזמן מאוד דאגה להגיד לי שהיא מאוד יכאב לי, ואם אני רוצה לקחת את הפידורל זה בסדר, ותהיה לי לידה טובה גם ככה. כאילו, זה גם היה משהו שעזר לי, שזה לא הייתה איזו דמות כזאת שמאוד לחצה לכיוון מסוים, אלא באמת נתנה לי את המקום לבחור מה נכון, ולדעת שמה שאני אבחר היא תהיה שם ותיתן את הכלים. זה גם מאוד מאוד עניין מקצועי, שאני מאוד מאוד מעריך את זה. מעבר לחברות למערכת היחסים הבין אישית שהתפתחה שם, וכל העניין הזה, ההתנהגות המקצועית הזאת בהיבט הזה, זה משהו מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד קריטי. שאתה יודע שאשתך והילד שלך בידיים טובות. דיברנו בצורה די קבועה, ענבל ואני, כל שעה או כל התפתחות, או כל משהו שונה, אז לפעמים זה היה ברווחים של צפרות משעה. באיזשהו נקודה אמר לי, תקשיב, אני חושב מתפתח לכיוון לא טוב, מסיבה כזאת וכזאת, לא משנה מה קורה עכשיו, היא צריכה לקום מהמיטה ולעשות משהו פיזי, אמרת, זה היה. עכשיו היא צריכה לקום. עכשיו, אני כאילו כבר לפני זה רציתי טיפה יותר לעשות לה נעים, לא יודע, או להקל עליה. לא מוכנה לשמוע כלום. די אין לי מילים. מאוד מובן גם למה. ובאיזשהו נקודה אני אומר לה, תקשיבי, ענבל אמרה שאת צריכה לקום. וזה היה פשוט מדהים. היא פשוט קמה. אבל רוב שעשיתי היה להחזיק לה את היד. ענבל שם פשוט תפעלה את כל הרפלקסולוגיה ואת כל העיסויים ואת כל מה שמסביב. אני באיזשהו מקום התפקיד שלי פשוט היה להחזיק לה את היד. ופשוט להיות שם. זה לא... הייתה נקודה שממש יצאתי, ואמרתי לעצמי, זה לא אופציה. האלטרנטיבה לא להיות שם זה לא אופציה. ופשוט חזרתי.
אני לא יודע איך להסביר את זה. האופטימיות, אבל אין ספק שענבל שם יהיה בסדר. שהיא ממש נתנה לי שם את הכוח להבין שזה יכול לקרות איך שאני רוצה שזה יקרה. אז היום בדיעבד אני מבינה שהסיבה הכי גדולה לקחת דולה זה כדי לא לפחד מהלידה הבאה. כשאנחנו חושבים על הילד הבא, זה הדבר שהכי לא מפחיד אותי, זה הלידה. ברור לי שענבל תהיה איתנו שם גם בפעם הבאה. לא ברור לי שרוני יהיה שם בפעם הבאה, כי אולי הוא יצטרך להיות עם עידו, אבל ברור לי שענבל תהיה שם.